אוקיי, בוקר טוב חברים. אני רוצה לעשות היום שידור מאוד מאוד מעניין. אנחנו בעזרת השם נתחיל לדבר מספר חשוב מאוד בשם הגריזם. עכשיו, הספר הזה כבר הזכרנו אותו בשידור קודם, באופן כללי בנוגע לאסלאם, וזה ספר היסטוריה. ספר היסטוריה על ההיסטוריה המחקרית, מבחינה המחקרית, של האסלאם. אני כבר אגיע לדבר עליו. עכשיו, מי שרוצה להיזכר בשידור שבו הזכרנו את זה, אז אני מזמין אתכם להיכנס לראות את השידור הבא. שנייה אחת חברים. כן, אז אתם יכולים להיכנס לערוץ. דרך אגב, אני מזכיר להירשם לערוץ, להפיץ את התכנים. התכנים האלה באמת תכנים בעלי חשיבות לאומית, כן? אין לי דרך אחרת להגיד את זה. לאומית ובינלאומית. כן? אתמול ראינו מאומות באירלנד, בדבלין. הם, כן, לא חסר להם גם, הם תמכו מאוד, הייתה שם תמיכה לא מסויגת בפלסטינאים. עכשיו הם הקע בהם טרור מוסלמי, מה זה בפלסטינאים? בחמאס, כן? הקע בהם טרור מוסלמי בעצמם, והיו שם מומות רבתי, כל העולם כמרקחה סביב העניינים האלה, ואנחנו נמצאים בצנטרום של הסנטרום של הסנטרום של המרכז של הדבר הזה, ופחות או יותר הדברים שאנחנו אומרים כאן בשידורים זה המקום היחיד שבו בעולם, שבו אתם תשמעו את הדברים שאנחנו אומרים. זה נראה איזה ערוץ יוטיוב וכולי, אבל הדברים הם מאוד מאוד חשובים, ולכן תעזרו להפיץ אותם. אין דבר יותר גדול מלעזור להפיץ את הדברים הללו. בכל מקרה, יש פה שידור שנקרא התאסלמות ובגידת האקדמיה, והקשר לאירועי השביעי באוקטובר, לגבי האופן שבו האסלאם מוצג באקדמיה הישראלית, שהאקדמיה הישראלית זה המקום שבו לכאורה היה אמור להיות, היינו אמורים לפרסם את האמת, ובמקום זה יש ממש תהליך של התאסלמות של האקדמיה. מי שרוצה מוזמן לראות את השידור הזה בהרחבה. עכשיו, בין היתר, אנחנו הזכרנו בקצרה מאוד את הספר הזה, הגריזם. אוקיי, אתם יכולים לראות, לראות כאן, הזכרנו כמה וכמה חוקרים שלא נתנו להם, לא נותנים להם את הבמה כאן במדינת ישראל. בספר הזה, הגריזם, יש לו תפקיד מאוד מאוד נכבד. עכשיו, זה ספר שנכתב בשנת 1977, על ידי שני חוקרים, בשם, אחת בשם פטרישה קרון, שהיא נפטרה כבר, עליה השלום, שנת 2015, הייתה חוקרת דנית, והקולגה שלה, היא מקום מושבה, זה באוניברסיטת פרינסטון, אוקיי? זאת אומרת, באמת, מבחינה אקדמית, זה הטופ, כן? אי אפשר לבוא ולהגיד שזה איזה קונספירציה, או איזה תורת קונספירציה, או משהו מהסוג הזה. אתם רואים, Institute of Advanced Study in Princeton. זה ישבו שם, מי לא ישב שם? אלברט איינשטיין ישב שם, ואתם רואים, אופנהיימר ישב שם, וון נוימן ישב שם, קורט גדל ישב שם, בקיצור, הרמן וייל, כן? גדולי עולם, כן? זה הטופ של, שבטופ של עולם המדע. מי עוד היה שם? כן, איינשטיין, אתם רואים אותו. זה הטופ, אוקיי? טופ שבטופ. אי אפשר להגיד שזה איזה תורת קונספירציה או משהו כזה. אז היא שמה הייתה פרופסורית לחקר האסלאם, בתור אנדרו דאבליו מלון פרופסור, זה תפקיד נכבד מאוד. והקולגה שלה, מיכאל קוק, הוא גם חוקר נכבד ביותר, הוא מקינגס קולג' קיימברידג', כן? מאוניברסיטת קיימברידג'. רגע, ופרינסטון. אז יכול להיות שאת התואר שלו עשה בקיימברידג' ואחר כך הוא ישב בפרינסטון.
אתם יכולים לראות, זה לא מישהו שאפשר לחשוד בו שהוא לא מבין על מה הוא מדבר, אתם יכולים לראות אותו מקבל תואר של כבוד מאחמדינג'אד בכבודו בעצמו, אוקיי? פראבי אינטרנשיונל אירוורד. The Farabi International Award is given annually by Iranian Ministry of Science, Research and Technology. זה פרס שמעניקה אותו ממשלת איראן. לא פחות ולא יותר. אלה אנשים. עכשיו, אתם יכולים לראות שזה אנשים שאפילו אחמדינג'אד, איראן, היתולות של איראן, שהם פחות או יותר המוסלמים הכי קיצוניים שיש, מעריכים את הדברים שהם כתבו. איפה הוא לא מוסלמי מספיק הספר הזה, והוא מהווה כפירה במסורת המוסלמית במדינת ישראל. הספר הזה לא תמצאו לדעתי קורסים עליו במדינת ישראל. יש לנו כאן אופנה הרבה יותר, משהו שהוא מבחינה אופנתית הרבה יותר חזק, תמצאו הרבה מאוד ספרים על ביקורת המקרא. אבל ביקורת האסלאם זה לא טוב לביזנס, באיראן אין להם בעיה עם זה. כן, באיראן אין להם בעיה עם זה, אבל בישראל יש בעיה עם זה. שזה משהו לא יאומן. עכשיו, מה התזה של הספר הזה? התזה של הספר הזה היא שהמסורת המוסלמית, הדתית, מה שכתוב בקוראן ובחדיס, זה לא מספיק בשביל לשחזר את ההיסטוריה של ראשית האסלאם. אדרבה, לטענתם, רוב המקורות ההיסטוריים לגבי ראשית האסלאם, חייו של מוחמד, שלוקחים אותם כתורה למשה מסיני, מהחדית ומרסיסים של הקוראן, בכלל התפתחו לשיטתם הרבה יותר מאוחר מזמנו של מוחמד, שלגבי דתות אחרות זה מובן מאליו. כן, לגבי הנצרות, למשל, זה ברור לאנשים שה... ברית החדשה נכתבה אחרי חייו של ישו. אוקיי? כמו שהחדית נכתבה אחרי חייו של מוחמד. כשאומרים את זה לגבי האסלאם, זה הס מלהזכיר. ולגבי התורה בכלל, יש לכם באקדמיה פרט לדעתי מלהגיד שחייזרים כתבו את התורה, הם אמרו כבר הכל. אוקיי? איפה הס מלהזכיר דברים כאלה? אצלנו באקדמיה הישראלית. למה? מי יודע? מה התזה שלהם? התזה שלהם היא שהאסלאם במובן מסוים התחיל לפני מוחמד. יש לאסלאם כבר שורשים לפני מוחמד בשבטים הערביים של חצי האי ערב ושל בכלל גם של אזורנו, אזור ירושלים ארץ ישראל. שזה קרוב מאוד, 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 מאוד קרוב לדברים שכבר שמענו אותם, מהמקורות שלנו. והם אומרים, בשביל לשחזר את ההיסטוריה של התפתחות האסלאם לפני מוחמד, בזמן מוחמד, ואחרי זמן מוחמד, אי אפשר להסתמך רק על המקורות המוסלמים. אז כתוב בחדית שלא יודע מה, ככה וככה עשה מוחמד, וככה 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 קרה, וככה עשו החליפים וכו'. אבל בואו, יש גם היסטוריה מסביב, יש גם מקורות נוצריים, יש מקורות יהודיים לגבי מה שקרה, ואם אנחנו רוצים להשלים את הפאזל הזה, צריך להסתכל על כולם. אז מה הם עושים? מוספים בגישה מחקרית, ואוספים את המקורות גם מסביב. אוקיי? שימו לב, drawing on archaeological evidence and contemporary documents. הם אוספים, זה לא המצאות שהם ממציאים, הם אשכרה אוספים מסמכים מהתקופה, לא רק מהמקורות המוסלמים, אלא ממקורות ערביים, ארמנים, הרי היו עוד עמים בסביבה, נכון? שתיעדו מה קורה. קופטים, יווניים, עבריים, ארמיים, לטינים וסורים. כן? זאת אומרת, הם אומרים, מוחמד חי בזמן יחסית מאוחר. למה? מבחינה היסטורית. זה לא תקופת משה רבנו מלפני 3,000 שנה, כשרוב העמים לא ידעו בכלל קרוא חלק מהעמים. בזמן התורה לא היה אפילו את השפה היוונית לא הייתה קיימת בצורה כתובה כפי שאנחנו מכירים אותה היום. עד כדי כך התורה עתיקה. אבל מוחמד מסלם זה כבר כמה זה? לפני כמה אלף ומשהו שנה.
יש מלא מקורות מסביב. למה לא לפתוח אותם? אז הם הלכו ופתחו. והתמונה שהם מגלים היא לא פחות ממדהימה. היא לא פחות ממדהימה, והם קוראים לזה התנועה ההגרית. מהגרי. שהמילה הזאת, הגריזם, היא הלחמה של כמה מילים שאנחנו מכירים אותם. דבר ראשון, הגר, אמו של ישמעאל, וגם המילה מהגר היא כנראה מאותו שורש. עכשיו, לאן יגרו המוסלמים הראשונים לפני ובזמן תקופת מוחמד? לטענתם, הם טוענים טענה שהיא לא פחות מפנטסטית. קרון אנד קוק קונטנט, אחת הטענות הראשונות שלנו, ואנחנו בעזרת השם נראה את זה ברחבה, that an alliance of Arabs and Jews sought to reclaim the promised land from the Byzantine Empire. אוקיי? תבינו איזה טענה מטורפת זאת. ואתם רואים את אחמדינג'אד, מה נקלע עם שם? פרס של נשיא איראן, של האייתולה. כל הכבוד. מה הם אומרים? הם אומרים שהאסלאם בראשיתו היה בכלל תנועה ציונית. תגידו, אתם בכלל מקשיבים למה שאני אומר לכם? האסלאם בראשיתו תנועה ציונית. של ערבים ויהודים ביחד. ואחמדינג'אד והאייתולות מבסוטים מזה. הערבים והיהודים רצו ביחד לשחרר את ארץ הקודש מהאימפריה הביזנטית, מהנוצרים, והם נלחמו ביחד. האם זה תואם את המקורות שלנו? כן, זה תואם את המקורות שלנו. אנחנו בעזרת השם נעשה שוב פעם שידורים לאור הספר הזה, ובעזרת השם נזכיר את כל המקורות ביהדות שאומרים את הדבר הזה. זאת אומרת שמוחמד בראשיתו בכלל היה ציוני. כל מה שאתם מכירים מהקוראן, חייבר חייבר וכל הדברים האלה, זה הכל תוספות מאוחרות. לא היה ולא נברא. תוספות פוליטיות שנספו אחר כך כשהקשר הזה התפרד. אבל במקור, האסלאם הייתה תנועה ציונית ששאפה ללחום יחד עם היהודים כבני אברהם, בני יצחק ובני ישמעאל יחדיו, לשחרר את ארץ הקודש. והם אפילו אומרים, הם כותבים בספר שחור על גבי לבן, שהמוסלמים בראשיתם לפי המקורות ההיסטוריים, תבינו מה אני אומר לכם, מקורות היסטוריים של כל מי שראו את התנועה הזאת מסביב, מעידים על כך שהמוסלמים רצו שהיהודים יבנו את בית המקדש בירושלים. והטענה שלהם זה, the Quran consists of 8th century edits of various Judeo-Christian and other Eastern sources, and that Muhammad was the herald of Umar, the Redeemer, a Judaic Messiah. הוא אפילו היה בראשיתו דמות כמעט משיחית יהודית, שחלק מהיהודים ראו בו דמות משיחית שתשחרר את ירושלים. וכל המקורות האלה שאומרים אחרת, זה תוספות מאוחרות פוליטיות שנוצרו בשלבים יותר מאוחרים. חבר'ה, אתם בכלל מבינים את גודל הטירוף? עכשיו, איפה מקבלים את הדבר הזה? אוקיי? איפה אין להם בעיה לשמוע את הדברים האלה? אצל אחמדינג'אד. שם אין להם בעיה עם זה. אוקיי? שם הם מבסוטים. כן, על הכיפה, קהל הוואקבה. נהדר. זה זורם. איפה לא מוכנים לשמוע את הדבר הזה? באוניברסיטת תל אביב וירושלים. שם יצעקו, על הוואקבר, על הוואקבר, זה יצאתם נגד הנביא, נגד הנביא מוחמד, זה אסור להסמי להזכיר. אתם מבינים, חבר'ה, עד כמה התחלקנו על השכל? אתם בכלל מבינים את גודל החוכא ואטלולא? אם אנחנו נזמין את הפרופסור הזה לאוניברסיטת תל אביב, יקומו כל הפרופסורים לאסלאם ויצעקו, אללה וואקבר! אללה וואקבר! הוא בא לתמן לנו את הר הבית, את מגדל השן שלנו. איפה איראן? אז אם ככה, איראן זה כנראה, איראן זה כאן. אנחנו יותר, כמו שאומרים, יותר צדיק מהאפיפיור. כנראה אצלנו במחקר האקדמי, הם יותר מוסלמים אדוקים מהאייתולה בעצמו. אין, you can't make this shit up. באמת שלא. אז בעזרת השם, השידור הזה זה סוג של שידור הקדמה על הספר העצום הזה, הגריזם.
וכשאנחנו נשחרר את הר הבית של האוניברסיטה העברית וירושלים מידי נשות המוערביתן שם, כן, שרוצות את החושבות שלא רוצות שיפריעו להם בתהרה שלהן, כן, שהיהודים לא יתאמו להם את מגדל השן שלהם, ונכניס את הספרים הללו, אנחנו נראה בעזרת השם ניסים ונפלאות. כן, אני אמרתי בדרך הלצה, אני לא יודע איפה הצעקות על הוואק בר יהיו יותר גדולות. אם יהודים ייכנסו לכיפת הסלע, או שנזמין את פרופסור קוק להעביר קולוקוויום באוניברסיטת תל אביב או באוניברסיטה העברית. איפה יהיה על הוואק בר זעקות שבר יותר גדולות. נתחיל, בוא נתחיל בקטן. נתחיל מ... כן. לפני שהדרך לירושלים כנראה עוברת בתל אביב. אם האלה שם, כן, אולי אחמדינג'אד יפתח איזה בקבוק שמפניה כשאנחנו נעשה את זה, ואז יהיה אפשר לעלות להר הבית חופשי. אבל עד אז, יותר קל להתעסק עם החננות, האשכנטוזים, ונפתח איזה בקבוק ערק. נביא קצת מעמולים, ונלמד את הספר הגריזם שם. בגילמן. יהיה משימה על הכיפק. סברים, בקיצור, בוקר טוב לכולם, שבת שלום לכולם. שבת שלום ממש, הבאנו שלום עליכם, אפשר להגיד. בעזרת השם אנחנו נתחיל לשדר מהספר הזה, ויהיה מעניין. אז חברים, יישר כוח, בוקר טוב לכולם. וזה כמובן היה אמור להיות בפקולטות למדעי הרוח, שאנחנו כרגיל עושים גם את העבודה שלהם. עד מתי נראה? בכל מקרה, בוקר טוב, שבת שלום לכולם.